We're in Herzliya at the city distribution center with the mayor Fadlo. This mayor is really wants us to know that the things that we have given today are going to go to the most needy people in the city. Herzliya is one of the most prosperous cities in Israel, but there are over 6,000 families that are in need and below the poverty line, and these are the people that we've come to help today. חג פסח שמח וכשר לכולם. אני רוצה להודות לפרויקט יוסף על עבודת הקודש שאתם עושים בחלוקת פרטי ציוד, מזון. יישר כוח לכל העושים המלאכה. יש לנו בעיר משפחות שזקוקות לציוד הזה, ואני מבטיח לכם שהוא יגיע למשפחות שבאמת זקוקות. תודה מקרב לב בשמי ובשם תושבי הרצליה. תודה רבה. אילולא פרויקט יוסף, האנשים האלה לא מקבלים את הדברים האלה אף פעם ולא רואים את זה. הודות לפרויקט יוסף, האנשים האלה מקבלים את הציוד הזה וזוכים לישון במיטה נוחה, זוכים לקבל ציוד טוב. הילדים של המשפחות האלה זוכות לקבל את מה שלא יכולו לקבל אילולא פרויקט יוסף. אנחנו כאמור מתארגנים, והחל ממחר במשך 4 ימים פתחנו מרכז עירוני גדול שבו אנחנו נחלק פרטי לבוש, טיטולים, מרקים, ומי שבאמת זקוק, לפי מידה ניתן גם מזרונים ומיטות. אנחנו פה נמצאים במרכז ההלבשה, במרכז הציוד. כל משפחה קיבלה תלוש ותיקח 10 פריטים שונים. את המזרונים ניתן למשפחות באמת במצוקה, לפי רשימה מסודרת, ואת הלגו ניתן לילדים אוטיסטים. יש לנו 120 ילדים בחינוך המיוחד, והלגו יגיע להם אישית, ומה נגיד לכם, שמחה, יופי, כולם פה שמחים. קטניות יבשות. קטניות, 3 קילו, וזה כשר. זה בא מישראל. כשר, אבל עכשיו רק לשים פלפל שחור, פלפל שחור ומלח ולאכול, ומרק, 3 קילו. כמה כשר רבנו? 600. רגע, אני רואה. ו-600 שקיות. סליחה, רגע, תן לי להוציא את זה, שמישהו לא יחתק מזה. When we pack these containers in Tennessee or Louisiana or Texas, we always wonder who is going to be the recipient of the goods. And today we've been able to see that they're going to people who need the support that we're giving. And for that, we want to say thank you to the Joseph Project, because without you, our being able to be a part of this equation would be nil. And we thank you for the opportunity to partner with you and to give us this opportunity to come today and meet the people that are going to be distributing the goods, and also the people that have received some of the goods.